על פי ספר יצירה, העולם נברא באותיות. למעשה את היסוד הזה אנחנו רואים בתורה, איך נברא העולם. ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. אבל ספר יצירה, ספר הקבלה הקדום ביותר שמיוחס לאברהם אבינו, הוא מסביר איך נוצר האור. לפני שהבורא ברא את הבריאה, ראשית יצר כלים רוחניים שבהם הוא השתמש לברוא את העולם. כל כלי רוחני כזה, כל אנרגיה כזו, אגורה ועצורה באות אחת מתוך 22 האותיות. כלומר, 22 האותיות על פי תורת הקבלה הם 22 קופסאות, מעטפות, אות מלשון סימן, סימן לאנרגיה הפנימית שקיימת בטבע, שקיימת בבריאה. כאשר הבורא מצווה יהי אור, הרי הוא מצווה על האנרגיה של האלף, של הו ושל הרש, שיצטרפו יחד, וכמו בכימיה, יש תרכובת שיוצרת את המציאות המסוימת, כששינוי רכיב כלשהו משנה את כל התמונה. לכן, האותיות עצמן יש בהן כוחות. זו הסיבה שבשמו של האדם יש משמעות גדולה. כל אות מראה לכוח הרוחני שזורם באותו אדם. למשל, האות א' מבטאת רוחניות גבוהה. האות א' מלשון אלופו של עולם, א' מלשון אלוף, מרמזת לבורא. הגימטריה, הערך המספרי של א', אחד, מרמז לבורא שהוא אחד באמת. כל פרט בעולם הוא לא אחד אמיתי. אם יש לנו כאן כיסא, יש עוד כיסאות במקומות אחרים. והכיסא עצמו מורכב מחלקים. הבורא הוא היחיד שהוא אחד באמת, שאין כמותו, וגם הוא עצמו לא מורכב מחלקים. לכן האלף מבטאת את האלוקים. כך גם צורת כתיבת האות, נראית כפורצת לארבע רוחות העולם, מבטאת את האין סוף, לא כמו אותיות אחרות שיש להן תקרה, רצפה, קיר וכדומה. האלף גם מורכבת מוו אלכסונית, יוד למעלה ויוד הפוכה למטה. סך הכל בגימטריה 26, פעמיים י' זה 20 ועוד ו', 6, 26, כשם הוויה, שם השם, י' אחר כך ה', ו' ובסוף ה', בסך הכל בגימטריה 26. לכן האות א' מבטאת רוחניות גבוהה. לעומת זאת, האות סמך, למשל, מלשון סומך, סומך, שומר, מגן, סמך נראית כחומה בצורה, הגימטריה שלה 60, 60 מספר של שמירה, כמו שכתוב בשיר השירים, 60 גיבורים סביב לה. כלומר, הכוח שנמצא באות הזו פועל גם באדם וגם בבריאה כולה. אמנם, כל אות יש בה שני מסלולים, כלומר, ניתן להשתמש בשורש הזה לחיוב או לשלילה. הדבר נתון לכוח הבחירה של האדם, ליכולת הבחירה, האם להשתמש לכאן או לשם. לכן, למשל, בחורה ששמה סיגל, מצד אחד יכולה להיות מאוד מוגנת, מאוד שמורה, בגלל האות סמך בשמה, בפרט האות הראשונה שהיא הדומיננטית, מצד שני, היא עלולה להיכנס ללחצים, לחרדות, כי האות סמך עלולה לפעול באחרת. לאדם יש את הבחירה לדעת כיצד לפעול בכל אות, שכאמור בספר יצירה, ההערות של כל אות זורמות בשלושה מסלולים, אופן כתיבת האות, הערך המספרי של האות, ואופן הגיית האות, איך שאומרים אותה. ואלה הכוחות הנפלאים שקיימים בבריאה, והאדם נזר הבריאה אמור להשתמש בהם לצד החיובי, לצד הטוב.